בסייעתא דשמיא, פרשת בהר, יום שלישי. יויבי להי שנסה חמישים שונותי אלוכם לא יסי זרועו ולא יסי קצרו אס ספיחהו ולא יסי בצרו אס נזירהו. יובי להי שנת חמשין שנין תהי לכון לתזרעון ולתחצדון יד קטאה ולתקטפון יד שבקאה. רש"י, יובל היא שנת, דרך אגב, אתם שמים לב שנזיריה, רש"י התרגום מפרש שבקה, כלומר מה שעזבת, מה שאמרנו מקודם גם כן, נזיר, במקרה הזה זה שמור, אז שבקה. יובל היא שנת החמישים שנה, מה התלמוד לומר לפי שנאמר וקידשתם, כדאית בראש השונה ובתורת כהנים. את נזיריה, את הענבים המשומרים, אבל בוצרת מן המופקרים, כשם שנאמר בשביעית, כך נאמר ביובל. נמצאו שתי שנים קדושות סמוכות זו לזו, שנת ממתת, שמיטה. בשנת החמישים, יובל. אז במקרה כזה, אנחנו צריכים שהתבועה של השנה השישית תספיק לארבע שנים, לא לשלוש. מה הבעיה? מי שעשה לשלוש, יעשה לארבע. כי יובל היא קודש תהיה לכם מן הסודה תאכלו אס תבואוסו. הרי יובל היא קודשה תהי לכון מנחה כלת תאכלון ית עללתה. קודש תהיה לכם, אומר רש"י, תופס את דמיה כהקדש יכול תצא היא לחולין. תלמוד לומר תהיה בהווייתה תהה. כלומר, אם אני קניתי בכסף פירות שביעית, אז מה קרה? הכסף נהיה קדוש והפירות נשארו גם כן קדושים. זה מה שכתוב כאן. מן השדה תאכלו, על ידי השדה אתה אוכל מן הבית, שאם קלה לחיה מן השדה אתה צריך לבאר מן הבית, כשם שנאמר בשביעית, כך נאמר ביובל, אותם הלכות בדיוק. אבל כאן יש תוספת ביובל, בישנס היובל הזויסטו שובו איש אל אחוז אוסוי, בשעת עדי יובל ההדה, תטובון כבר לאחסנתי, תשובו איש אל אחוזתו, והרי כבר נאמר ושבתם איש אל אחוזתו, אלא לרבות המוכר שדהו ועמד בנו וגאלה שחוזרת לאביו ביובל, שאפילו במקרה כזה שהבן הוא גאל את השדה, בכל זאת השדה חוזרת לאבא שלו ביובל. וכי סימכרו ממכור לעמיסך או איקונוי מיד עמיסך או אל תוינו איש אסוכיב, והרי תזבן זבינין לחברך או תזבן מידד לחברך לתונון כבר ית אחוהי. וכי תמכרו, אומר רש"י, לפי פשוטו כמשמעו, ועוד יש דרשה. מניין כשאתה מוכר מכור לישראל חברך, התלמוד לומר, וכי תמכרו ממכר לעמיתך. מכור, אם אתה כבר מוכר, תמכור את זה לעמיתך. ומניין שאם באת לקנות, קנה מישראל חברך, התלמוד לומר, או קנו מיד עמיתך. אם היינו עושים את המצווה הזאת כמו שצריך, הכלכלה הייתה נראית מצוין. לקנות רק מיהודי, למכור רק ליהודי, אפילו בהלכה כתוב, אפילו אם זה עולה יותר אצל היהודי, ואפילו אם היהודי משלם לך פחות בעד מה שאתה רוצה למכור, בכל זאת הדין הוא שתמכור דווקא ליהודי. במספר שונים אחר היובל תקנה מאיס עמיתך עמיסך, או במספר שני סבועיס ימכור לך. במניין שני אבטר יובל עתיס בן מן חברך, במניין שני עללתה יזע בן לך. רש"י, במספר שנים אחר היובל תקנה, זהו פשוטו ליישב המקרא על אופניו, על ההונאה בא להזהיר, כשתמכור או תקנה קרקע דע כמה שנים יש עד היובל, ולפי השנים ותבועות השדה שהיא ראויה לעשות, ימכור המוכר ויקנה הקונה. זאת אומרת, לא לבלף, לא לעשות בלופים ולנפח מחירים על דברים שאתה לא יכול, לא מגיע לך, שהרי סופו להחזירה לו בשנת היובל. אז אם ככה, אתה צריך לחשבן לפי שנת היובל כמה שני תבועות, כלומר כמה פעמים הוא יכול באמת להשתמש בשדה לזרוע, ולפי זה אתה יכול לקבל כסף. ואם יש שנים מועטות וזה מוכרה בדמים יקרים, הרי נטענה לוקח. ואם יש שנים מרובות ואכל ממנה תבועות הרבה, הרי נטענה מוכר. לפי כך צריך לקנותה לפי הזמן. וזהו שנאמר, במספר שני תבועות תמכור לך, לפי מניין שני התבועות שתהיה עומדת ביד הלוקח, תמכור לו.
ורבותינו דרשו, מכאן שהמוכר שדהו אינו רשאי לגאול פחות משתי שנים, שתעמוד שתי שנים ביד הלוקחו מיום ליום, ואפילו יש שלוש תבועות באותן שתי שנים, כגון שמחרה לו בקמותיה, ושני אינו יוצא מפשוטו, כלומר, מספר, סליחה, ושני אינו יוצא מפשוטו, כלומר, מספר שנים של תבועות ולא של שידפון, ומיעוט שנים, שניים. אז זהו, צריך לפחות שנתיים, וגם אם בשנתיים האלה יש שלוש פעמים שהוא יכול לקצור את התבועה, זה בסדר גמור. זה לטובת הקונה. נביאים, ירמיהו פרק ל"ב, פסוקים ט"ז עד כ', ואתפלל אל אדוני אחרי תתי את ספר המקנה אל ברוך בנריה לאמור, וצלעיתי קדם אדוני בתר דיעבית יד שיטרא דזביני לברוך בר נריה למימר. הנביא ירמיהו מספר שאחרי שהוא נתן את השטר לברוך בנריה, בן דוד שלו, אז הוא עכשיו, הוא יתפלל אל השם. מה הוא יתפלל? אדוני אלוהים, הנה אתה עשית את השמיים ואת הארץ בכוחך הגדול ובזרועך הנטויה, לא ייפלא ממך כל דבר, קבל באותי אדוני אלוהים, האת עבדת יד שמיה ויד ארה בחילך רבה, ובדרעך מרממה, להתכסי מן קדמה כל פתגם. ממשיכה לעושי חסד לאלופים, ומשלם אבון אבות אל חיק בניהם אחריהם, האל הגדול הגיבור אדוני צבאות שמו, עבד טיבו לאלפי דרין, ומשלם חובה אבאתה, לבנה יקד משלמין למחתי בטריון אלא הרבה גיברה אדוני צבאות שמי. עושה חסד לאלפים אבל משלם לאבון אבות אל חיק בניהם אחריהם, לא יותר מדי. גם בתורה זה כתוב שמידה רעה רק ארבע דורות ומידה טובה אלפיים דורות. גדול העצה ורב העליליה אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם לתת לאיש כדרכה וכפרי מעל עליו דרב רבין מלכוי וסגין עובדוי דיקד אמר גליין כל אורחת בני אנש על המיתן לאנש כאורחתי וכפירי עובדוי. על הפסוק הזה יש משך חוכמה מאוד מעניין. משך חוכמה אומר, הוא נותן לאיש כדרכיו, אז למה עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם? מספיק שדרכיך פקוחות על האדם הזה, צריך על כל דרכי בני אדם. למה? אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם כדי לתת לאיש כדרכיו. למה? אלא אומר המשך חוכמה דבר נפלא בפרשת האזינו. אומר המשך חוכמה, אם יבואו לדון אותנו על מה שאצל אבותינו היה נחשב עבירה, אין לנו שום סיכוי. אין לנו שום סיכוי. מי יכול היום ללמוד כמו שלמד רבי שמעון בר יוחאי? מי יכול היום להעירת שמיים של הדורות הקודמים? מה שייך בכלל? לכן הוא אומר, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. ואז, לפי זה, לתת לאיש כדרכיו. לא יכולים לדון היום מה שהיה לפני כמה דורות. ובינינו, מה שהיה בדור הקודם. אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה ובישראל, ובאדם אתה עשה לך שם כיום הזה, תשווה תעתינו מופתים בארד המצרים עד יום עדינו לישראל, עבדת פרישן בגובני אנשה, ועבדת לך שום ביום עדין. כמו עד היום הזה אתה מפורסם בגלל הנסים שהיה במצרים. כסובים משלי חפחת, פסוקים חפה לפת חפי, הקר פנים לא טוב ועל פת לחם יפשע גבר, מסב באפי לטה ועל פית חדלחמה נחוב גברה. אז הוא אומר ככה, דבר ראשון, מי שמכיר פנים במשפט זה דבר לא טוב, ומי שמכיר פנים במשפט ולוקח שוחד, אז הדיין הוא פושע גדול, ועד פת לחם יפשע גבר. כלומר, אפילו לקח שוחד של פת לחם, יפשע גבר. נבהל להון, נבהל להון איש רע עין, ולא ידע כי חסר יבואנו. דמסתר הב למזלה גברה דביש עיני, ולא ידע דחוסרנה עתי אלוהי. נבהל להון, אומר רשי, ממהר להרבות הון,
וגוזל תרומותיו ומעשרותיו. אז מה יהיה לו בסוף? חסר יבואנו, המערה משתלחת במעשה ידיו. כידוע, מה שכתוב בתוספות במסכת תענית דף ט, על אותו אדם שאבא שלו הוריש לו שדה שעושה 1,000 קור, רק הזהיר אותו, תיתן מעשר כמו שצריך, 100 קור. הלך ההוא, התקמצן, נתן רק 90, שנה הבאה השדה עשתה 900. הלא נתן 80, השדה עשתה 800, נתן 70, השדה עשתה 700, עד שבסוף עשתה 100. ונכנסו קרוביו לבושים לבנים, אמר להם, כמדומה שאתם שמחים ברעתי. אמרו לו, לא, אנחנו פשוט צוחקים. בהתחלה, הקדוש ברוך הוא היה כהן אצלך, אתה היית אבא לבית, קיבלת הכל, הוא היה רק כהן. עכשיו התחלף התפקידים. הקדוש ברוך הוא אבא לבית, עשה ממך כהן. זה מה שכתוב כאן. נבהל להון, הוא מרבה את ממונו על ידי תרומות ומעשרות שהוא לא נותן, התוצאה יהיה חסר יבואנו, המערה משתלחת במעשה ידיו. וגם בפרשת נשא, התורה אומרת, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה, אומר רש"י, מי שנותן לכהן את המעשרות שלו, אז מה יהיה? לא יהיה ממון הרבה, יהיה לך הרבה כסף מזה. מוכיח אדם אחרי, מוכיח אדם אחרי כן ימצא ממחליק לשון דמקס לברנשה קדמוי, חיסדה נשכח, תו מנהו דמפלג בלישן. מוכיח אדם על עבירות שבידו, אחרי כן, לאחר זמן, כן ימצא בעיניו. כן? ממחליק לשון, מזה שכל היום רק אמר לו, אתה בסדר, אתה בסדר, והתוצאה זה, אחר כך זה אבוד. יותר טוב להיות זה שאומר לבן אדם, שמע, אתה לא עושה דבר נכון, וחבל, כי אחר כך בעולם הבא זה יהיה מאוחר מדי. גוזל אבי ואימו ואומר, אין פעשה, חבר הוא לאיש משחית, דגזל לאבוי ולאימי, ואמר לי חובה, חברהו לגברה מחבלנה. מי זה גוזל אביו? שהוא לא מברך על הפירות, הגמרא אומרת. הוא לא מברך על הפירות, אז הוא גוזל את הקדוש ברוך הוא. ומי זה אמו? כנסת ישראל. כי על ידי זה, כל עם ישראל סובל שהפירות לא טובים. אז חברו לאיש משחית, לירובם בן נבט. רחב נפש יגרה מדון, ובוטח על אדינוי ידושן. גברה רחב מגרג תגרי, ודמסה ברבלה נדהון. רעשי רחב נפש להשיג כל תאוותו, יגרם אדון, מגרה עליו מידת הדין, ידושן יהיה שמן. מי שבוטח על השם, טוב לו. משנה מסכת קידושין פרק ג', האומר לחברו, צא וקדש לי אישה פלונית. שולח שליח, והלך וקידשה לעצמו. אז הדין הוא שהיא מקודשת, למי? לשליח, הוא קידש אותה לעצמו, הוא לא אמר לה, הרי את מקודשת למוישה, לא, הוא אמר, הרי את מקודשת לי, לי, אז זה שלא. וכן האומר לי, אישה, הרי את מקודשת לי לאחר 30 יום, הוא בא אחר וקידשה בתוך אותם 30 יום, אז כרגע היא עדיין הייתה פנויה, והוא קידש אותה לעצמו, גמרנו, אז אחר כך אין לה קידוש, אין על מה לחול, מקודשת לשני. בת ישראל לכהן, אם זו הייתה בת ישראל, והמקדש הוא כהן, אז תאכל בתרומה. למה? כי היא אשתו. אומר הרב, בת כהן לישראל, אם בת כהן היא זאת שנתקדשה לאחר 30 יום, אם בת כהן היא זאת שנתקדשה לאחר 30 יום, כל אותן 30 יום תאכל בתרומה שלא נפסלה מלאכול בתרומת בית אביה. ואם בת ישראל הכהן היא, לא תאכל בתרומה שעדיין אינה אשת כהן. כלומר, לפני שהשני קידש אותה, והיא עדיין מקודשת, מעוטדת להיות מקודשת לראשון, אז היא עדיין לא מקודשת בכלל. ולכן, אם היא בת כהן, יכולה להמשיך לאכול בתרומה, ואם היא בת ישראל, והמקדש הוא כהן, אז היא לא אוכלת בתרומה. ובגלל זה, אם באמצע בא מישהו אחר וקידוש אותה לעצמו לעכשיו, אז הדין הוא שהיא מקודשת. מעכשיו ולאחר 30 יום, הוא בא אחר וקידשה בתוך 30 יום, הדין הוא מקודשת ואינה מקודשת. מעכשיו ולאחר 30 יום, אז כבר מעכשיו.
אבל כרגע זה רק לאחר 30 יום, אז לכן מקודשת ואינה מקודשת. ומה זה אומר? אומר הרב, וצריכה גט מתרוויו משניהם. בת ישראל לכהן או בת כהן לישראל לא תאכל בתרומה, גם אם הוא אמר לה מעכשיו ולאחר 30 יום. אומרת המשנה משנה בית, האומר לאישה הרי את מקודשת היא על מנת שאתן לך 200 זוז. הרי זו מקודשת והוא ייתן, זאת אומרת בתנאי שייתן. על מנת שאתן לך מכאן ועד 30 יום, אז אם נתן לה בתוך 30 יום מקודשת, ואם לה ואינה מקודשת, את התנאי צריכים לקיים. על מנת שיש לי 200 זוז, הרי זו מקודשת ויש לו, בתנאי שיש לו. על מנת שאריך 200 זוז, הרי זו מקודשת ויראה לה. אבל מה זאת אומרת יראה לה? מה, הוא ילך איתה לבנק ויגיד תסתכלי? אומרת המשנה לא, והיא מראה על השולחן אינה מקודשת. אם הוא הראה לה אצל השולחני, אצל הבנקאי, זה לא נקרא. רק אם הוא מראה לה כסף שלו, שיש לו באמת מה שהוא אמר לה שיש לו. משנה ג', על מנת שיש לי בית קור אפר, הרי זו מקודשת ויש לו. על מנת שיש לי במקום פלוני את הבית קור אפר, אז אם יש לו באותו מקום מקודשת, ואם לא, ואינה מקודשת. על מנת שערך בית קור אפר, מה הדין? הרי זו מקודשת ויראנה, ואם הראה בבקעה, הדין הוא שאינה מקודשת. מה זאת אומרת בבקעה? שזה לא שלו בכלל, הוא מראה לה, הנה. משנה ד', רב מאיר אומר כל תנאי שאינו כתנאי בני גד ובני ראובן אינו תנאי. ומה זה נקרא תנאי בני גד ובני ראובן שנאמר ויומר משה עליהם אם יעברו בני גד ובני ראובן וכתיב ואם לא יעברו חלוצים. זאת אומרת צריך להיות גם את החיוב וגם את השלילה, הן קודם ללאו. רבי חנינא בן גמליאל אומר, צריך היה הדבר לאומרו, שמה זה לא ראיה, שמה זה באופן מיוחד היה צריך להגיד. למה? שאלמלא כן, יש במשמע שאפילו בארץ כנען לא ינחלו. לכן, שמה משה רבינו אמר, אבל אין הלכה כמותו, והלכה היא שכל תנאי שאינו כתנאי בני גד ובני ראובן אינו תנאי. צריך להגיד גם את החיוב וגם את השלילה, ולהכפול את הדברים. משנה ה', המקדש את האישה, ואמר, כסבור הייתי שהיא כהנת, והרי היא לוויה. או, אני חשבתי שהיא לוויה, והרי היא כהנת. חשבתי שהיא ענייה, והרי היא עשירה. חשבתי שהיא עשירה, והרי היא ענייה. הרי זו מקודשת, מפני שלא התעתו. מה פירוש אתה חשבת? אתה חשבת, יופי שחשבת. אם היא שקרה והיא אמרה, אז בסדר, אבל אתה חשבת? אז הייתי צריך לברר את זה קודם. האומר לאישה, הרי את מקודשת לי לאחר שאתגייר או לאחר שתתגיירי. אז כרגע הוא גוי. או לאחר שאשתחרר או לאחר שתשתחררי, והם עבדים כנעניים. לאחר שימות בעלך או לאחר שתמות אחותך. לאחר שיחלוץ לך יבמך. הדין הוא בכל המקרים האלה אינה מקודשת, כי כרגע הם לא יכולים לדבר על זה, הם לא בפרשה בכלל. או כי הוא גוי, או כי הוא עבד, או כי היא נשואה עדיין, או שהיא עדיין אסורה לשוק. וכן האומר לחברו, אם ילדה אשתך נקיבה, הרי היא מקודשת לי. הדין הוא אינה מקודשת. למה? כי זה דבר שלא בא לעולם, אין על מה לדבר פה בכלל. אם הייתה אשת חברו מעוברת והוכר עוברה, אז דבריו קיימים, ואם ילדה נקיבה, מקודשת. אומר על זה הרב, וכתב הרמב״ם, דאין לו לבוא עליה עד שיקדשנה קידושין שניים, שאין האדם מקנה דבר שלא בא לעולם, ולא אמרו דבריו קיימים, אלא להחמיר, שאסורה להינשא לאחרים, אבל לא שזה כבר תפס הקידושין, במה תפס? אלא עכשיו הוא צריך לקדש אותה. משנה ו', האומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאדבר עלייך לשלטון ואעשה אימך כפועל. אני יש לי קשרים, אני אטפל לך בדברים. אז ככה הוא אומר לה, אני מקדש אותך על מנת שאני אדבר עלייך לשלטון. ואני גם יהיה אצלך פועל יום אחד, אני אעבוד לך בחינם. אז אם דיבר עליה לשלטון ועשה אימה כפועל, מקודשת. ואם לאו, אינה מקודשת. על מנת שירצה אבא, רצה האב, מקודשת. אם זה היה התנאי, אז זה תנאי. ואם לאו, אינה מקודשת.
מת האב, אז היא כבר לא צריכה שהוא יסכים. אז הדין הוא שהרי זו מקודשת. מת הבן, מלמדין האב לומר שאינו רוצה, כדי שלא תהיה צריכה לקבל חליצה וכל הדברים האלה. אומר הרב, מת הבן בתוך 30, אז מלמדים את האב שימחה, כדי שלא תהיה זקוקה ליבם. משנה זין, קידשתי את ביתי ואיני יודע למי קידשתיה. שולם עליכם. הוא אומר, קידשתי, אני לא יודע למי. הוא בא אחד ואמר, אני קידשתיה. הדין הוא שהוא נאמן. זה אמר, אני קידשתיה, וזה אמר, אני קידשתיה. מה הדין? שניהם נותנים גט, ואם רצו, אחד נותן גט ואחד כונס. משנה אחת, קידשתי את ביתי, קידשתיה וגם גירשתיה, כשהיא קטנה. והיא עדיין קטנה, והרי היא קטנה, אז הדין הוא שהוא נאמן. כי זה ביודוי. קידשתיה וגירשתיה כשהיא קטנה, אבל עכשיו היא כבר גדולה. אז הדין הוא שאינו נאמן. נשבט ופדיתיה. בין שהיא קטנה, בין שהיא גדולה, הדין הוא שאינו נאמן. גם אם היא הייתה קטנה, אבל זה לא מעניין אותנו, אינו נאמן. ולמה הוא לא נאמן? אומר הרב, לפוסלה מן הכהונה. הרי אם היא הייתה שבויה, אז יש לה דין של זוינו, והיא נפסלת מן הכהונה. אז הדין הוא שאינו נאמן לפוסלה מן הכהונה. למה? זה בנישואין. הימני רחמון אל האב, אבל לשבויה לא הימני. השם לא, התורה לא נתנה לו כוח. מי שאמר בשעת מיטתו יש לי בנים, נפקי מיני, שהיא אשתו לא זקוקה ליבם. אז הדין הוא שמי שאמר בשעת מיטתו יש לי בנים, נאמן. אם בשעת מיטתו הוא אמר יש לי אחים, אז אינו נאמן. ולמה הוא לא נאמן? כיוון ש... הוא לא, הוא אדם, התורה נתנה לו כוח להאמין לדבריו לגבי הבנים שלו, לא לגבי האחים שלו. המקדש את ביתו סתם, אז אין הבוגרות בכלל. מה זאת אומרת המקדש את ביתו סתם? הוא אמר, אני אתן לך את הבת שלי. איזה בת? אז אין הבוגרות בכלל, כי אין לו שלטון עליהם, רק הקטנות. עכשיו, מה יהיה הדין? שיש לו שתי כיתי בנות משתי נשים, ואמר, קידשתי את ביתי הגדולה. ואיני יודע אם הגדולה שבגדולות, כלומר, מהאישה הראשונה, או גדולה שבקטנות. או אולי קטנה שבגדולות, שהיא גדולה מן הגדולה שבקטנות. הרי בקבוצה השנייה, גם הגדולה ביותר היא יותר קטנה מהקטנה שבגדולות. כולן אסורות חוץ מן הקטנה שבקטנות, דברי רבי מאיר, כי אני אומר, אני נותן פירוש לכל מה שהוא אמר, כל מה שנכלל בתוך גדולה, אז אסור. רבי יוסי אומר, כולן מותרות חוץ מן הגדולה שבגדולות, כי הגדולה שבגדולות ודאי שלא, ודאי שהיא בתוך ההגדרה הזאת של גדולה, כל אחת אחרת היא בספק. קידשתי את ביתי הקטנה, ואיני יודע אם קטנה שבקטנות, או קטנה שבגדולות, או גדולה שבקטנות, שהיא קטנה מן הקטנות שבגדולות. אותו הספק מקודם, רק לגבי מקרה הפוך של קטנה. כולן אסורות חוץ מן הגדולה שבגדולות, שהיא ודאי לא קטנה, דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, כולן מותרות חוץ מן הקטנה שבקטנות. משנה יהודה אומר לאישה קידשתיך והיא אומרת לא קידשתני. הוא אסור בקרובותיה והיא מותרת בקרוביו. היא אומרת קידשתני והוא אומר לא קידשתיך. הוא מותר בקרובותיה והיא אסורה בקרוביו. למה? שוויה נפשי חתיכה די איסורה. הוא אומר אני קידשתי אותך, אתה קידשת אותי, כל הכבוד. אז אתה אסור באמא שלי, באחותי, בבת שלי, כולם אסורות לך. אתה קיבלת על עצמך. אבל היא אומרת לא, אז ממילא היא מותרת להתחתן עם אח שלו.
היא אומרת קידשתני והוא אומר לו קידשתי, אז הפוך, הוא מותר בקרובותיה והיא אסורה בקרוביו, קידשתיך, והיא אומרת לא קידשת אלא את ביתי, הוא אסור בקרובות הגדולה, וגדולה מותרת בקרוביו. אומר הרב, משום דאבסל קדאיתין לומר שמאחר שהאב נאמן על ביתו מן התורה, תהיה האם נאמנת על ביתה לפחות מדי רבונון, כמה שמלן דאינה נאמנת, שהבת מותרת בכל קרוביו. משנה י' א', קידשתי את ביתך, והיא אומרת לא קידשת אלא אותי. הוא אסור בקרובות קטנה, וקטנה מותרת בקרוביו. למה הוא אסור בקרובות קטנה? הכוונה בקרובות הבת, בגלל שהוא לקח על עצמו חתיכה די איסורה, שווי הנפשי. אבל היא אומרת שלא, אז מילא היא מותרת בקרוביו. הוא מותר בקרובות גדולה, בקרובות של האישה, וגדולה אסורה בקרוב, כי היא עודתה שהוא קידש אותה. משנה י' ב', כל מקום שיש קידושין ואין עבירה, אז הוולד הולך אחר הזכר. יש קידושין, הכוונה שהקידושין תופסים, ואין כאן עבירה בנישואין האלה. אומר על זה הרב, והי כלל עליו דווקא, זה לא כלל גמור, שהרי גר שנשא ממזרת, יש קידושין, ומצד שני אין עבירה, ובכל זאת מה הדין? ואף על פי כן אין הוולד הולך אחר הזכר שהוולד ממזר, אלא הוא הולך אחרי האמא, ואז הוא ממזר. אחד גר שנשא ממזרת ואחד ממזר שנשא גיורת. אז זה לא ממש כלל, אבל בדרך נורמלי, רוב המקרים זה ככה. כל מקום שיש קידושין ואין עבירה, אז הדין הוא שהוולד הולך אחר הזכר. ואיזו זו, ואיזה? זו כהנת לוויה וישראלית, שניסית לכהן וללוי ולישראל, שזה קידושין מותרים ואין פה שום עבירה, אז הדין הוא שהוולד הולך אחרי הבעל. אם הבעל היה כהן, אז הוא כהן, אם הבעל היה לוי, אז הוא לוי. בכל מקום שיש קידושין ויש עבירה, הוולד הולך אחר הפגום. הוולד הולך אחר הפגום. ואיזו, תן לי דוגמה, זו אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיות. ממזרת ונתינה לישראל, שהדין הוא שהקידושין תופסים, אבל זה עבירה. בת ישראל לממזיר ולנתין, וכל מי שאין לה עליו קידושין, אבל יש לה על אחרים קידושין, הוולד ממזר. כאן זה כבר כלל נוסף, שאם היא התחתנה עם מישהו שאין לה עליו קידושין, אבל יש לאחרים עליה קידושין, למשל, אומר הרב, ביבמות נפקלן נקרא, דכתיב לא ייקח איש את אשת אביו, וסמיך לי לא יבוא ממזר, ומוקמינן לה בשומרת יבם של אביו, שהיא אשת אחי אביו, שהיא עליו בקרת. אז הדינו שאם כל מי שאין לה עליו קידושין, אבל יש לה על אחרים קידושין, אז זאת אומרת שכאן האיסור הוא איסור קרת, אז הדינו שהוולד ממזר. ואיזה זה? הבא על אחת מכל העריות שבתורה. שלאחרים היא מותרת, אבל בשבילו זה עריות, אז הדין הוא שזה הוולד ממזר. מי שאין לה לא עליו ולא על אחרים קידושין, אז הוולד כמותה. ואיזה זה? התשובה היא וולד שפחה ונוכרית. משנה י' ג' ואחרונה לפרק הזה, רבי טרפון אומר, יכולים ממזרים להיטהר. כיצד? ממזר שנשא שפחה, הוולד עבד. אם הממזר התחתן עם שפחה כנענית, אז מה הדין שלו? הוולד הולך אחריה. ככה אמרנו, מי שאין לה לא עליו ולא על אחרים קידושין, אז הוולד כמותה. אז הוולד אחריה, מה זה אומר? שהוולד הוא בעצם עבד קנייני. ואם הוולד הוא עבד קנייני, אז אם האדון ישחרר אותו, מה יהיה הדין שלו? נמצא שהוא גר צדק, ולגר צדק אין בעיה של ממזרות. אז אם שחררו, נמצא הבן, בן חורין. רבי אליעזר אומר, הרי זה עבד ממזר. הרי זה עבד ממזר, ויש לו את שתי הבעיות, גם עבד וגם ממזר. אבל אנחנו פוסקים הלכה כמו רבי טרפון, ויכולים ממזרים להיטהר. גמרא, מסכת קידושין דף עין, עמוד א'. אומר רבא בר בר חנה, כל הנושא אישה שאינה הוגנת לו, מעלה עליו הכתוב, כאילו חרשו לכל העולם כולו וזרעו מלח, שנאמר, ואלה העולים מתל מלח תל חרשה. מה הקשר? חרשה זה לשון חורש.
ולמה הם נקראים תל מלח, שהם לא יכולים להגיד את הייחוס שלהם. אומר רב עדה ברב עדה, אומר רובה ברב עדה, אומר רב, כל הנושא אישה לשם המון, אביין לנגבונים שאינם מעוגנים, שנאמר בה, שהם בגדו כי בנים זרים ילדו. השם ישמור ויציל. אדם שנושא אישה לשם המון, אבל ליבונים שאינם מעוגנים. נו, מה אתה אומר על זה? ברימו זה כתוב. זה הלוכה. ושם את אומר ממונם פלט. אולי לכל הפחות מהכסף שלהם יישאר, תלמוד לומר, אתה יוכלם חודש את חלקיהם. לא יישאר מזה כלום. ושם את אומר חלקו ולא חלקה, אבל את החלק שלה יישאר לכל הפחות, תלמוד לומר חלקיהם, הכל ילך. גם החלק שלה, נכסי מילוג, גם ילך. ושם את אומר לזמן מרובה, כלומר, זה ייקח זמן עד שזה יקרה. תלמוד לומר חודש. מה פירוש חודש? מה היא משמע? אומר רב נחמן בר יצחוק, חודש נכנס וחודש יוצא וממונם עבד. ואומר רבא ברב עדה, ואמרי לה אומר רבי סלה, אומר רבי מנונה, כל הנושא אישה שאינה הוגנת לו, הוגנת לו הכוונה כאן שהיא לא ראויה מבחינת ההלכה. אז כמו כהן שנושא גרושה, או ישראל שנושא גויה, או וכולי וכולי. או נתינה, ממזרת, כל אלה שעשו. אז כל הנושא אישה שאינה הוגנת לו, אליהו כופתו, והקדוש ברוך הוא רוצאו. אומר רשי, כופתו, הלוקה בבית דין כופתים שתי ידיו על העמוד במסכת מכות. כופתו זה כושרו, והקדוש ברוך הוא רוצאו, מלכהו ברצועה. אומר רבי אבין בר רב עדה, אומר רב, כל הנושא אישה שאינה הוגנת לו, כשהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, מעיד על כל השבטים ואין מעיד עליו. שנאמר שבטי כה, עדות לישראל. אם אתה יהיה עדות לישראל, בזמן שהשבטים שבטי כה, אבל אם זה לא שבטי כה, אלא הוא לקח אישה שאינה הוגנת, אז הדין הוא שהקדוש ברוך הוא לא יעיד עליו. הרי מה שהיה במדבר זה שהקדוש ברוך הוא העיד על כל משפחה מישראל שהם בסדר. איפה הוא העיד על זה? שהוא אמר לישוב משפחת הישובי, י' והי חותמת, לומבה, הכל בסדר. עליו הקדוש ברוך הוא לא יעיד. אומר רבי חמה ברבי חנינה, כשהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, אין משרה אלא על משפחות מיוחסות שבישראל, שנאמר, בעת ההיא נאום השם, אהיה לאלוהים לכל משפחות ישראל. לכל ישראל לא נאמר, אלא לכל משפחות ישראל. והם יהיו לי לעם. אז מה זה משפחות ישראל? שהם יהודים באמת, יהודים טובים, אמיתיים. אומר רבא בר אבונה, זו מעלה יתירה יש בין ישראל לגיירים. דילו בישראל כתיב בהו, והייתי להם לאלוהים. והם יהיו לי לעם. ואילו בגירים כתיב, מי הוא זה ערב את ליבו לגשת אליי, נאום השם. והייתם לי לעם, ואנוכי יהיה לכם לאלוקים. זוהר, פרשת באר, דף קוף חטא עמוד א', עבדו את השם ביראה. מהו ביראה? כמה דעת אמר, ראשית חוכמה, יראת השם ודם מלכות שמיים. ובגין כך, זאת אומרת, זה מלכות שמיים, ובגין כך, עול מלכות שמיים, ועל דה, היי בקדמיתה, הוא דקולה. כלומר, לכן הדבר הזה הוא הכי חשוב מהכל, יראת שמיים. מן אוכח תפילה של יד בקדמיתה. מי מוכיח שזה הדבר הכי חשוב? שהתפילה של יד היא בהתחלה. למה? בגלל זה מכניס אותנו לשאר המדרגות של הקדושה. ואי היי לה ישתקח קבי, לשאר יד בקדושה לאילה. ואם המידה הזאת לא נמצאת אצלו, אז אין שוכן בו קדושה שלמעלה, מידת המלכות. בגין כך, מפני כך, בזאת יבוא אהרון אל הקודש כתיב, והי עול לא שריה במנדאי וקפת באחרה. וזה העול מלכות לא שוכן במי שהוא קשור לאחר. ועל דה, עבדים פטורים מעול מלכות שמיים. עבדים הם פטורים מזה. למה? כי הם קשורים באמת לאדון שלהם. ואם מהי עול פטורים מכל שאר פטורים, דהשאר לא שר יעלי דברנש עד ישתקח גבי בהי עול. ואם מהעול הזה הם פטורים, ודאי שמכל שאר העולים בוודאי שהם פטורים. ובגין כך אבו אח לישראל במצרים חינם,
זה הסיבה שבני ישראל ומצרים אכלו בחינם בלי עול מלכות שמיים. ופהכה יצא לחופשי חינם. אף כאן, מה שכתוב יצא לחופשי חינם, הכוונה מהקליפות. דאבדה ובכל מה דאבד חינם הוא בלא עול מלכות שמיים. הרי הוא עבד, מדובר פה על עבד, ואם מדובר על עבד, אז אין לו עול מלכות שמיים. ולמה אין לו? כי הוא הרי קשור לאחרים. ואף על דעד, חינם אבוא עובדו יהיה אצל החופשי ויהיה לעינייך. ואף על פי שהוא היה, מעשיו היו בחינם, בלי עול, בכל זאת יצא לחופשי ויהיה לו מנוחה, לבטר דעי ובחירות, ואיש תקח בעינייך יאבין עלי עול מהו, אתר דאפק לי לחירו. ואחרי שהוא בחירות נמצא בו מנוחה, נותנים לו עול ממקום מהו שהוציא אותו לחירות. והיא ברנה שיסערב למיפק לחירו, אבל אם הוא לא רוצה לצאת לחירות, אוי אוי אוי, כמה דעת אמר, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני וגוימר. עבדי פגים לילה היה אתר דשביק עול מלכות הדלילה ונטיל עול דמרי. הרי ודאי פגם לזה המקום שעוזב עול מלכות שלמעלה, ולוקח עליו עול אדונו. ועל דם הכתיב, והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת וגוימר. והגישו אדוניו אל האלוהים, אל האלוהים סתם. לגבי ההוא, אתר דפגים לידעה חינם מאלוהים יקרי. אצל המקום ההוא שפגם אותו, זה המלכות, שכמו כן נקרא אלוקים. ולאן אתר יתקריב לגבי? לאיזה מקום הוא מקרב אותו? אל הדלת או אל המזוזה. בגין דעי אתר פיתחה ודלעילה, ומזוזה יקרי והיתמר. כי זה נקרא הפתח של מעלה. נו, זה הסברנו. וכיוון די יהיו אכוון לאף גם עליה יתר, ראו פגימה די שטר בעדי בי בגופי. כיוון שהוא נתכוון לפגום במקום הזה שנקרא מלכות, אותו הפגם נשאר בו בגופו, עדהו דכתיב, רצה אדונה ותוסנו במרצה, ועבדו לעולם תהה, ועבדה תחות רגלוי דמרי, עד שעת די יובלה. יהיה עבד תחת רגלי אדוניו עד שנת היובל. את אוזנו עמי, ולמה רוצים לו דווקא את האוזן? ההוקמוה זה העמידו כבר, שבני ישראל שמעו בהר סיני והוא לא שמע. אבל שמיעה תלי בעי אתר, אבל הטעם לפי הסוד, כי השמיעה תלויה במקום הזה, במלכות, שדרכה נכנסות התפילות להיות נשמעות למעלה. עשייה לאילה, עשייה תלויה למעלה, ובגין די ישראל כתקריבו לתורה די סיני ואבו ברכימו די ליבאי ולהתקר ולקוד שבריחו, אקדימו עשייה לשמיעה, דה השמיעה בקדמיתה ולבטר עשייה, שמיעה בהי שמיעה תעליה. ועל דה הוא פגים להי שמיעה, דעית פגים שמיעה דילי וישתר פגים הוא בי, ולא ישתר הוא עבדה למראה, דעית קרב להו אתר דה פגים והתפגים הוא כמי, וישתר בי, היי פגימו. ובגין כך והגישו אדוניו אל האלוהים סתם, כמה דהוקים נא, ועל דה ושבתה הארץ שבת לשם. לא הכל הבנתי ולא הכל הסברתי, יהיה רצון שיתקבל לרצון. הלכה פסוקה, רמב"ם הלכות תפילה פרק ד' היה עומד בתפילה ונטפו מי רגליו על ברכיו. מה עושים? ממתין עד שיחלו המים וחוזר למקום שפסק. ואם שעה כדי לגמור את התפילה, חוזר לראש. וכן המשתין מים שואה כדי הילוך 400 ואחר כך יתפלל. ומי שיתפלל שוהה אחר תפילתו כדי הילוך 400, ואחר כך משתין כדי שיפסוק דברי התפילה מפיו. כוונת הלב כיצד? כל תפילה שאינה בכוונה, אינה תפילה, ואם מתפלל בלא כוונה, חוזר ומתפלל בכוונה. מצא דעתו משובשת ולבו טרוד, אסור לו להתפלל עד שתתיישב דעתו, לפי חכבה מן הדרך, והוא עייף ומייצר, אסור לו להתפלל עד שתתיישב דעתו. אמרו חכמים, ישהה שלושה ימים עד שינוח ותתקרר דעתו, ואחר כך יתפלל. זה כמובן בימים שלהם, שנסיעה הייתה כרוכה במאמץ גופני אדיר. היום, שאנחנו יושבים בקורסאות נוחות, ברוך השם, לא יודע אם יש את ההלכה הזאת, צריך לברר. מוסר, ספר חסידים, סימן למד ג' כתוב בפסוק, באיכו, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. אין הקדוש ברוך הוא גוזר על האדם להיות טוב או רע, וכן אמרו חכמים, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה. ובשעה שנולד אדם, גוזרים עליו עם גיבור, עם חלש, עם עשיר, עם אני, עם נאה, עם מכוער, עם ארוך, עם גוץ. אבל עם צדיק או רשע, לא.
אלא משימים לפניו שני דרכים, ויבחר לו האחד, ואחרי אשר החוטא זה מפסיד עצמו, כאשר שר מדרך הטובה, מעוס בטוב ובחור ברע, לפיכך צריך לבכות ולהיות נכנע לפני קונו, על אשר עשה לנפשו וגמלו רע. וזה שאמר אחריו, מה יתונן אדם חי גבר על חטאיו? אדם צריך להתלונן, על מה? על זה שהוא חטא? בואו כמה תעניות וצומות ותחינות מבקש כשבנו חולה, כי מרא נפשו עליו או על אחד מאוהביו, כל שכן שיש לו להתענות או להתאבל, בעשותו אווירה. והתשובה, משיבה נפשו לעולמים. אז זה נאמר, תוירס השם תמימו, משיבה סנופש, היא מחזירה את נפשו לעולמים.